אנשים יבואו עוד מלפני שההופעה תתחיל יגידו לנו שאנחנו נראות כאילו אנחנו בן אדם רציני להופעה ושלרקוד זה איתנו. לאורך ההופעה גם מגיעות בנות שמסמנות לנו מרחוק ורוקדות איתנו מרחוק ועושות לנו מבטים ופשוט סוג של תקשורת שהיא נטו דרך ריקוד. בברבי, המקום האינטימי הזה, יש את האפשרות ליצור את התקשורת דרך תנועות ידיים, דרך מנגינה, דרך צורה שלי להביע את עצמי שאני חייבת להגיד לא הכרתי בעבר, כי אני נורא חששתי. נורא חששתי להראות את מי שאני, חששתי להופיע ככה בתוך קהל של מלא אנשים. זה לא באמת להופיע, אבל מבחינתי זה היה כאילו כולם שמים לב אליי, וזה לא באמת ככה. אני הייתי תמיד מחזיקה את התיק שלי קרוב אליי, שאף אחד לא יגנוב לי, שאף אחד לא זה. ובברבי פשוט המנגינה, האווירה, זה באמת האנשים והלהקות והזמרים, האומנים שמגיעים להופיע שם, שפשוט יוצרים את האווירה המושלמת. הברבי בשבילי, דבר ראשון, זה 4 קירות, שבתוך 4 קירות האלו זה אני ואת, מול הזמר, מול הלהקה, מול מוזיקה אלוהית שפשוט מרימה אותי למעלה, וביחד עם כל האנרגיות, כל האנשים, כל האווירה הפשוט מדהימה שיש שם באמת, ללא יוצא מן הכלל. כל העובדים פשוט אנשים נפלאים, הזמרים מדהימים, כל הווייבים מתואמים שפשוט גורמים לי להגיע לסוג של אופוריה. אני בברבי נמצאת באופוריה, אני יודעת שאני ארקוד ואנשים ישימו לב שאני באופוריה הזאת, אנשים יבואו אליי לפני ההופעה, אלינו, אנשים יגידו לנו שהם רואים שפה יהיו ריקודים טובים, שהם רואים שפה יהיה טוב, שאנחנו נראות רציניות, ופשוט יבואו לשבת לידינו. אני חושבת שלשאול מה הפינה הכי אהובה עליי בתוך המועדון זה סוג של obvious. בואי, אנחנו היינו באותו המקום בדיוק, גם כשאנשים היו שם, אנחנו היינו מצליחות איכשהו להיכנס לבפנים, היינו מגיעות חצי שעה, שעה, שעתיים לפני פתיחת דלתות, כדי לזכות להיות בפינה הזאת. ואני אומרת לזכות כי זה באמת היה הופך את כל החוויה לסוג של עילית. הפינה הזאת לצד הבמה, שאני משמאל הבמה, אבל אני יוצרת קשר עין עם כל אחד ואחד מהנגנים, עם כל אחד ואחד מהזמרים. אני בעצם הופכת איתם לסוג של עיסה. אני מרגישה כאילו אני איתם על הבמה, כאילו הם שרים לי. באמת הפינה הזאת לצד הבמה היא, היא חלק מהחוויה שלי בברבי, חלק מהחוויה שלנו, אני מאמינה. זה לא היה אותו הדבר ללא הפינה הזאת. אני חושבת שעיקר הדברים ששונים בברבי ממקומות אחרים בארץ זה האינטימיות שיש. האינטימיות שיש בין הברמנים לקהל, האינטימיות שיש בין הקהל לנגנים, לזמר, לאומן. יש אינטימיות שאני חושבת שלא ניתן למצוא במקום אחר. אני לפחות הייתי בהופעות במלא מקומות, ובברבי הרגשתי שאני יכולה להשתחרר כמה שאני רק יכולה, כמה שאני רק רוצה, ולא משנה כמה אני אשתחרר, לא משנה מה אני אהיה, לא משנה כמה אני מוזרה, אני ארקוד, אנשים, אני עדיין ארגיש חופשייה. אני עדיין ארגיש כאילו אני שם, כאילו אני בתוך זה. להיות חלק מהקהל הקבוע בברבי זו בהחלט קהילה.
גם אם אתה לא באמת החלפת מספרים או אינסטגרמים עם אנשים, גם אם אתה לא יודע מה השם שלהם, אתה תראה מישהו ואתה תדע באיזה הופעה הוא היה, אתה תדע שהוא מוכר לך, אתה תדע בדיוק באיזה שיר הוא צרח. זה קהילה שמגבשת אותך, ואתה אפילו תפנה אליהם, אתה תגיד להם, היי, אני ראיתי אותך, הם יגידו לך, היי, גם אני ראיתי אותך. זה באמת הופך את זה לקהילה של אנשים שפשוט באו לרקוד ולשיר ביחד, שלא היה להם שום קשר לפני, חוץ מאהבה לזמר, חוץ מאהבה ללהקה, לשיר מסוים, שעכשיו באמת גם אפילו חיברו עולמות שלמים בין אנשים.